משפחת הרסב שלי, איך התגעגעתי אליכם? אני יודעת שעבר רק שבוע, אבל אתם יודעים מה זה שבוע בלעדיכם? התגעגעתי אליכם בערימות שלא להיות. והפעם אני מצלמת לכם סרטון של הזמנתי את כל התפריט של פיצהאט, כל התפריט של פיצהאט, כל מה שיש להם בתפריט, פיצות, פסטות, סלטים, קישים, קינוחים, שתייה, צ'יזי בייטס, סטיקי פ... מה עוד יש להם? לא משנה מה יש בתפריט, הוא יוזמן והוא יהיה כאן. יואו, אלוהים, נראה לי הם לא מבינים איזה הזמנה הולכת ללחות עליהם היום. אבל לפני שנעשה את זה משפחת הרסוב, ונעשה את זה ביחד כמובן, יש לי בקשה קטנה אליכם, מלב אל לב, מהלב שלי ללב שלכם, מהבית שלי לבית שלכם. אני יודעת שאתם צופים בי, וצופים בי באופן קבוע, חלקכם כבר שנים, אז אני מבקשת מכם שאם עדיין לא עשיתם את הפעולה הקטנה של להירשם לערוץ, אז תעשו את זה עכשיו ביחד איתי. אתם לא מבינים כמה כוח, כמה אנרגיה, כמה אהבה, גם בימים הקשים, גם כשאני לא ישנה בלילה, זה נותן לי לצלם לכם את הסרטונים שבוע אחר שבוע. אתם עושים את המשפחה הזאת כל כך ענקית וכל כך מיוחדת. אז קדימה משפחה שלי, תפעילו את הלב הענק הענק שלכם ואת האצבע, ותלחצו ביחד איתי עכשיו על הסאב. אוהבת אתכם מיליונים, ועכשיו בואו נלך להביא את הילדים מהגן, כי לפני שעושים הזמנה כזאת היא מטורפת, צריך להביא את כל הפיות שיוכלו את זה לכאן. אילה, מה אתה עושה? דין הקטנטנונים האלה. קדימה, יש לנו דברים לארגן, ומי רוצה שאני אעשה לו בריכה באמבטיה? אני! תראה מה אמא כותפת לנו. פרח סבא. פרח סבא? אולי זה פרח סבתא. וואו! מה אתה עשית לי אופתה? מה אתה עשית לי אופתה? כן, משפחת הרסוב, חזרתי חזרה הביתה, הבאתי את הילדים כמו שראיתם, ועכשיו הם עושים ביחד בחדר את השיעור טקוונדו של מיילו, וזו בדיוק ההזדמנות שלי להזמין את ההזמנה הענקית שאני מתכננת מפיצהאט. הם לא יודעים על זה עדיין שום דבר, אני מתכננת לעשות הפתעה, גם לימושקית, גם למיילושקי, וגם לג'וזף כמובן. טוב, אם אפשר לראות משהו באתר של פיצהאט, זה בטוח את כל התפריט פרוס לפניי בצורה הרבה יותר נוחה. אני פשוט אתחיל קטגוריה-קטגוריה ופשוט יזמין את הכל באותה קטגוריה. פיצות, פסטות, מנות נלוות, סלטים, קינוחים, שתייה, פיצה אהבה, גדולה, פיצה אחת דקה. גם גדולה. אוי, תראו לי, מה זה? אמא, אבל אני עושה פה משהו שאסור לאף אחד לגלות, זה סודי. לכי תסגרי מהר מהר את הדלת, מהר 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 ותחזרי מהר. צ'יזי בייטס, חייב. תסגירי אותה, תעלי. שסגרתי להם את הדלת. טוב, אני אספר לך את התוכנית שלי, את מקשיבה? אני הולכת להזמין לארוחת ערב את כל התפריט של פיצהאט. כן. צ'יזי קראסט, את אוהבת, אמא? עם הגבינה? כן. צ'יזי קראסט? מה זה פיצה שיקגו? לא שמעתי על זה. אני מזמינה הפיצה מבצק עבה עם מוצרלה בשוליים. יאמי! בצל אני גם אוהבת. כמה תוספות. פלפל אדום אני גם אוהבת. כן. ואני שמתי לך גם רגילה, תרגיל, אני מזמינה את כל מה שבתפריט. פסטות וקישים. יש להם אחד, שתיים, שלוש סוגי פסטות. ברור שאני מזמינה את כולם. אוסף להזמנה. פסטה ברוטב שמנת פטריות. אוסף להזמנה. פנה רוזה. אוסף להזמנה. ואני חושב שיש קישים. קיש בטטה. מנות נלוות. לחם שום. לחם שום פטה. וואו, יש עוד מלא דברים. נגיסי תירס. טבעות בצל. וואי, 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 וואי. ההזמנה הזאת תהיה מושחתת מרגע לרגע. צ'יזי פופס. יואו, זה נהיה מושחת חזק. לא גילית שום דבר, אני מקווה, נכון, אמא? ונגיסי מוצרלה ולחם שום. את כל הדברים האלה אני הזמנתי. וואי, וואי. היי, שלוש סוגים של סלטים. סלט יווני, ניסואז ובארכבה. קינוחים! אמא, אני מזמינה לנו גם קינוחים לאיוש. פיצת שוקולד? לא לגנות לאף אחד. הנה, זאתי, כן. בלינצ'ס גבינה. יואו, כל הדברים. נראה לי את תצטרכי לעזור להם.
כל התפריט הוזמן. יואו, איזה חשבון יצא לי שאתם לא מאמינים. יואו, הם הולכים להיות בהלם כשהם יראו את ההזמנה שלי. פה, כל מה שהזמנו, תסתכלי, וואי, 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 וואי. טוב, ההזמנה הוצאה. עכשיו אני מאוד מקווה שהשליח או השליחים... יבוא טיק טק. יבוא טיק טק. פיצה, את מתקשרים עליי. רגע. לא, זה לא טעות. נכון. נכון, נכון, הזמנתי את כל התפריט. זה לא בטעות. תספיקו להגיע בין 30 ל-40 דקות? יופי, מחכים, תודה. איי, אתם ראיתם, התקשרו אליי מפיצה עד עכשיו. התקשרו לברר עם ההזמנה שעשיתי נכונה. אמר שהם יגיעו לפה בין 30 ל-40 דקות. אין לי שבת של מושג איך הם יצליחו להכין את ההזמנה הזאת תוך 30-40 דקות. ושיהיה לנו בהצלחה, ונחכה לשליח שיגיע. לשליח, לשליחים, לטנדר עם כל האוכל שהזמנתי, אלוהים יודע. את לא גילית לאבא שום דבר, נכון? לא גילית כלום? את מוכנה לעשות את ההפתעה? הם יהיו באלם מכל מה שהולך להגיע. מה את אומרת? נגיד לאבא שנפתח את הדלת? תקריא לאבא ותגידי לו, אבא מישהו בדלת, בסדר? יכול להיות שמישהי מתלהבת מהמזימה שלנו? כן? איך שמישהו דופק בדלת, את קוראת לאבא שילך לפתוח את הדלת. לכי תקריא לאבא שיפתח את הדלת, אמוש. אבא, הם דופקים! דופקים בדלת. פתח את הדלת, בבקשה. מיילה, תפתח את הדלת. שלום. וואי וואי, צריך עזרה של אבא פה, מה קורה? אתם יכולים להתחיל להניח שם על השולחן? שלום. קח את זה, אני אעזור להם. תעזור להם, אמי. מאיפה אתה הבאת איזה ילד? וואי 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 וואי. עוד מעט תבין, מאמי. איך הכל נכנס לכם? יש עוד? יש עוד. וואי, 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 וואי. אם את רוצה לספר לאבא את המזימה שלנו, או עוד לא? אבא, תראה את כל מה שיש שם. למה הזמנת את הכל? וואי, וואי, וואי. אמא, מה זה? יואו, תודה רבה. תודה. אני לא האמנתי שתצליחו להביא את הכל בנגלה אחת, האמת. ולא האמנתי שתעמדו בזה שזה ייקח 30-40 דקות. אתם מדויקים, מה זה? זה היה על הדקה. ביי, תודה. הזמנו את כל התפריט של פיצה. מיילה, אתה רוצה לאכול פיצה עד היום? אצילו, באמת אצילו. באמת אצילו. וואי, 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 וואי. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. סלט, סלט, פסטה, פסטה, פסטה. אני הולכת לפרוס עכשיו את הכל על השולחן, ואנחנו נטעה מהכל. אני הזמנתי לפה קצת אנשים שיעזרו לנו לסיים את זה. גדוד של גולני. גדוד של חברים ומשפחה. אמוש, אני חייבת את העזרה שלך, את חייבת לעזור לי לסדר פה את השולחן. מה שיש מספיק מקום בשולחן? מה הולך פה? מה זה הג'ארות של הסלטים? זה הסלטים שהם מביאים? זה נראה לי סלט טונה ותפוחי אדמה, אני לא יודעת מה זה. סלט יווני. הזמנתי כל מה שבתפריט! מה זה? פיצת שוקולד! זה לקינוחים! פיצה קקאו? פיצה קקאו? פיצה לחם? אימא לה. מה זה? עוד קינוחים? אימא לה. מה הולך פה? צ'יזי קראסט עם פטה, עם עגבניות. פיצה בטטה? בטטה וחצילים, ופלפל, תירס פטריות וזיתים ירוקים. מה זה הלבן הזה? יש פה פיצה משפחתית ללא גלוטן. נראה טוב. מה זה? זה משהו מיוחד. זה קצח, סומסום וצ'יזי קראסט. זה צ'יזי קראסט ספשייל. פיצת שוקולד. זה בקטגוריית הקינוחים. לחם שום עם פטה. עוד פיצת שוקולד. לא נורמלית, מורנית. לא נורמלית. יש פה יומי עם בצל. אננס!
פיצה חיטה מלאה? טריפל מיקס. פיצה קומה ראשונה. פיצה קומה שנייה. ובקומה השלישית, רטבים, לחם שום. טבעות בצל. טבעות בצל. תפוח אדמה מוקרם. אחד הטעימים, סלט ענק. פסטה. יואו, זה נראה טעים. מה אם אתה דוחף את הידיים, יש לך פה מזלג. נראה לי מביאו גדוד בשביל להכין לך את כל האוכל הזה. נראה לי זה בלי אינשס שוקולד. מה הולך כאן? תראו מה קורה פה. מה? תראו את כל הפיצה. תראו את כל הפיצה. כל התפריט. כל הקלוריות. לא סופרים קלוריות. הערב עושים כיף עם המשפחה וחברים. נראה לי שמיילו זומם שם על הפיצת שוקולד. יו, התפוח אדמה הזה? להיט. שלום. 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 הבופה פתוח. קדימה, כנסו לאכול. קדימה. מאמי, נראה לי שלא הזמנתי מספיק אנשים. יש עוד אנשים בדרך. הרמתי גם הטלפונים. באמת? ברור. טוב, אז באופן רשמי נפתחה פה מסיבת פיצות. נראה לי שאת כמו מיילו זוממת על הפיצת שוקולד. אכלת אותה עכשיו. טעים אורצ'יקי, איזה יפה את היום. וואו, וואו, וואו. מי יותר מתוק, את או הפיצה? הפיצה. הרעיון בעצם לסרטון הגיע מזה שבמשך חודשיים ימים לא יכולנו לחגוג כמו שצריך. לא היינו כל הזמן עם כל האנשים שאנחנו אוהבים. בגלל זה החלטתי שאני עושה ערב כיף ואני מפנקת את כל מי שאני אוהבת. מה שנשאר לי להגיד זה רק שתמיד נחגוג ותמיד יהיה לנו כיף ותמיד יהיה לנו שמח. אמן, אמן, אמן. ותמיד יהיה לנו סיבה לאכול. חיכינו לכם! מה זה הדבר הזה? תשמעי, זה חגיגה. יש לניני טבעונית מהתפריט, כי הזמנתי את כל התפריט. לא מוגזם. ממש לא מוגזם. אז כן, משפחת הרסוב, השאריות של הארוחה המדהימה שהייתה לנו עם כל החברים והמשפחה. ילד אחד שהחליט שהוא אוכל ארוחת לילה שוב פעם לפני שהוא הולך לישון. כל התפריט של פיצה היה כל כך כל כך טעים. איזה כיף היה לחלוק את זה עם כל מי שאני אוהבת, עם החברים, עם המשפחה, עם הטנטנים שלי, עם אמא השותפה של המזימה טוטו, עם מיילושי שלא ידע על המזימה שום דבר. אם אהבתם את הסרטון, תנו לנו לייק ענק. לכו גם אתם תעשו משהו כיפי ומשמח בשביל האהובים שלכם. זה יכול להיות אפילו משהו קטן, במיוחד עכשיו אחרי התקופה הזאת שלא ראיתם אותם הרבה זמן, שלא ביליתם איתם הרבה זמן. אל תשכחו להירשם לערוץ ונתראה פה בסרטון הבא.